אהלן חברים, בוקר טוב, כיף להיפגש איתכם שוב, הפעם בזריחה של יום רביעי, ה-26 לספטמבר, חול המועד. אני בדרך לאסוף את מואצים, את האיש והזקן, לנסות לתת צ'אנס אחרון במתוקים בנהר הירדן. זה בא אחרי 3-4 יציאות ללא הצלחה בים, עם הסט הכבד. כנראה שהמים עדיין חמים, אין מספיק קלמרי בחופים, אז האינטייסים כנראה לא התקרבו עדיין. האמת שאני גם מחכה לחוט חדש שהזמנתי לכבד, אני פחות מרוצה מהחוט WFT, אז שיניתי כיוון. נחכה שיגיע ואז נחזור לים, אבל בינתיים נתראה בירדן. לא משחרר את הדמוי. לא, הוא סתם, הוא לא תפוס בכלל. הוא לא רוצה לשחרר את הדמוי. זה לא דג אמיתי, תשחרר את זה. תראה איך הוא תופס אותו, הוא לא רוצה לשחרר אותו. סרטן הזה רעב. שמע, אנחנו פה כבר עוד מעט שעה. אין כלום. בוא נעבור מקום. בוקר טוב. אחלה, וואלה, אחלה זריחה. כיפית, יפה. אין דגים אבל. כן, פחות נהנים מהטבע. טוב, ירדנו לנקודה נוספת, ממש מתחת לגשר אריק. אני מקווה שפה יהיה יותר עניין. זריקה שנייה, פספסתם את הנעילה. הייתה תקיפה חזקה. זה היה על הדואל ארדקור שד 50S. אני רואה, הם לא נוגעים. יכול להיות קרפיון גם. אני רוצה ללכת לאורך כל הנהר. הייתה רק בינית אחת עד עכשיו. אנחנו ננסה להגיע למקום נוסף אחר. הופה. נסרוק את הנחל. הלאה, אתה עכשיו תקיפה יפה והשתחרר. מקום מהמם פה, כל האזור של גשר אריק. שוב פספסתם את הנעילה. הגענו פה לאיזה אגם בחלק מנהר הירדן, באזור הירדן ההררי.
נראה מים עומדים, נראה שיש פה רק ארפיונים, אבל אנחנו ננסה תכף. יש פה מושטים שהם תוקפים לי את הדמוי, פה בקרוב. זה לא הדדים, זה מושטים לבנים, הם לא אוכלים. הוא לא תוקף, ז'רז'ו. איזה יופי. איזה יופי, הירדן ההררי. אני אעשה לכם קלוזה. אנחנו בדרך למקום האחרון לנסות את מזלנו באזור גונל. אני מאוד אוהב לנסוע פה, יש פה דרך מהממת, אתה מרגיש לרגע בחול. הגענו לאיזה מקום באזור להבות הבשן, נראה פוטנציאלי אבל אין פה כלום. תכף אנחנו מתייאשים והולכים הביתה. טוב, אני עושה זריקה אחרונה. התעייפנו להיום, אני אאחל לכם מועדים לשמחה וחג שמח. מי שעדיין לא רשום לערוץ מוזמן לעשות את זה עכשיו. נתראה בפעם הבאה. ביי ביי, להתראות.